קאות וכמובן למתח גדול לקראת סגר, אולי כן, אולי לא, מה יקרה, יש ילד שאמור להיוולד, זוהר ואייל אוחנה, שלום לכם. שלום לך, אטילה. ספרו לנו בבקשה מה הסיפור קודם כל, תנו לנו תמונת מצב. אני אתחיל מהסוף מההתחלה, ברשותך, אשתי פשוט נסערת מאוד, מעוברים ימים לא קלים, עם כל מיני בירוקרטיות וחסמים. אני אסביר ברשותך. אנחנו ביום שלישי האחרון שעברנו, לפני 5 ימים, היינו אמורים להיות על טיסה לגיאורגיה, טיסה ישירה, שעברנו ימים ולילות כדי לנסות להשיג את הטיסה הזאת עם המון מלחמות שהיו לנו בדרך, על מנת להגיע לטיסה הזאת מבחינה בירוקרטית. הטיסה הזאת נלקחה מאיתנו ברגע האחרון. אשתי, כחלק מההליך של לפני שטסים לחול, עושים היום בדיקות היום בשדה. אשתי גזרה על עצמה כחודש, חודש וחצי, בגלל ההליך הרפואי שאנחנו נמצאים, בידוד עצמי, על דעת עצמה, בבית, כדי שחלילה לא נתקל במצב שאנחנו נמצאים בו. נוצר מצב שאני עשיתי בדיקה ביום שבת שעברה, אשתי נעשתה יחד עם חמי וחמותי שנוסעים איתנו לגיאורגיה, בדיקה ביום ראשון. הבדיקה של אשתי חזרה 5 שעות לפני שאנחנו אמורים להיות על הטיסה, כשכל הבית שלנו ארוז, המזוודות מחכות לנו פה ברגע זה לטיסה, חזרה עם בדיקה חיובית. עכשיו, אשתי לא יצאה מהבית, אין סיכוי בעולם שחיובית. רגע, נעשתה בדיקה אחת שנתנה תשובה חיובית, או שתי בדיקות שנתנו תשובה חיובית? לא, נעשתה בדיקה אחת שנעשתה חיובית. אחת. ניסו לשכנע אותי בקופה, ובכל מקום אחר לא לעשות בדיקה נוספת. לאחר מלחמה עם הקופה קיבלנו בדיקה נוספת, שכמובן הצדיקה את מה שחשבתי, אשתי נמצאה שלילית, אין לה שום דבר. אז תעשו בדיקה, מה הבעיה? למה לא נותנים לך עוד בדיקה? ביקשנו לעשות בדיקה שלישית, גם זה רק לאחר התערבות התקשורת ולחץ תקשורתי, נתנו לנו בדיקה שלישית, והתשובות ממענות לבוא. ופה רגע, התשובה השלישית לא הגיעה, זה מה שאתה אומר לי. בדיקה ראשונה, כנראה פולס פוזיטיב. לפני דקות אחדות. בדיקה שנייה. לפני דקות אחדות. כן. עטילה, סליחה שאני נקודה אותך. לפני דקות אחדות, בלחץ התקשורת, הבדיקה שלי אישית הגיעה. אני שלילי שוב לנגיף. מצוין. הבדיקה של אשתי, חמי וחמותי, טרם הגיעה. עכשיו, יש לנו בבקשה ממך, אנחנו צריכים עזרה, כל מי שיכול לסייע, יש לנו 3 בעיות. הראשונה, היא קודם כל לוודא כמה שיותר מהר שהבדיקות של כל החבר'ה שבאים איתנו, חמי, חמותי ואשתי, יגיעו. אין לנו זמן לתשובות כמו שהבטיחו לנו מהקופה עד הערב. יש לנו 1.5 יום לטיסה. אייל, חדד אותי, מתי הטיסה בדיוק? תן לי תאריך ושעה. מחר ב... יום שלישי הקרוב. יום שלישי הקרוב, בשעה 1, הטיסה האחרונה שלנו. אוקיי. עכשיו, ברשותך, טילה, אני צריך עוד דבר נוסף. אחרי זה גם משרד הבריאות אמר לנו בשיחות טלפון, שגם אם הבדיקות יהיו שליליות, לא ישחררו אותנו מהבידוד. אין לנו זמן מיותר. הם רוצים שנצא ביום רביעי, והבידוד כביכול, והטיסה יוצאת ביום שלישי. זה המלחמה השנייה שאנחנו צריכים את העזרה שלכם. והמלחמה השלישית שלנו, בבקשה, אני פונה גם ממך, ברשותך, לשר החוץ, גבי אשכנזי. אנחנו נתקלנו בחסמים ובירוקרטיות אל מול שגרירות ישראל בגיאורגיה. היחידי שנרתם לסייע לנו זה מר איציק משה מארגון בית ישראל, שסייע לנו בהכל. אני מבקש בבקשה את התערבות השר אישית לעזור לנו ולהסיר כל חסם אפשרי בירוקרטי כדי שנהיה על הטיסה ביום שלישי. אנחנו מתחננים, זה הצ'אנס האחרון שלנו. חשוב לנו לציין, אם אנחנו לא נגיע ביום שלישי, הילדות שלנו יעברו לבית יתומים. אני מבקש לא להיות אטומים, תעזרו לנו. זה מקרה חירום, אנחנו לא מדברים במקרה רגיל. אנחנו בסיטואציה חריגה. כן, אנחנו כמובן נותנים לכם את הבמה הזאת, כי חשוב לנו שתקבלו מענה, אנחנו גם נעביר את הפניות שלכם למשרדים הרלוונטיים, מקווים כמובן שזה יסתדר, אם לא, מחר בבוקר נבדוק איתכם שוב איפה זה עומד, איפה עומדים הדברים, אייל וזוהר. תודה רבה. מחזיקים אצבעות, תודה רבה לכם שדיברתם איתנו. תודה רבה.